שלום תלמידי איזי וואי היקרים. שאלה 28. שאלה מגניבה לגמרי. איזשהו סוג של גם כן שילוב בין בעיית תנועה שצריך יהיה להסיק בה כמה נתונים גיאומטריים כדי להבין אותה ולפתור אותה. בואו נתחיל. צן מקיף ב-20 דקות מסלול שצורתו כצורת הספרה 8 המורכב בשני מעגלים זהים ומשיקים. חשוב שנבין, מספרים לנו על ספרה 8 ומחדדים לנו את הנקודה, אומרים שני מעגלים זהים ומשיקים. בו כמו שאמרנו, כל דבר אנחנו נרצה להתחיל בלסרטט אותו, בעיקר שאלות מהסוג הזה, כדי לא ליפול על שטויות ודברים שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים איך זה נראה, ואז אנחנו מפספסים משהו. אז סרטטנו את שני המעגלים המשיקים, זאת נקודת ההשקה שלהם. ואומרים לנו שידוע ששתי נקודות הרחוקות ביותר זו מזו במסלול הם באורך 4 קילומטר. במקרה והיה לי עיגול אחד בלבד, ברור לי שהנקודה הרחוקה ביותר זו מזו במעגל זה בעצם שתי נקודות כלשהן על הקוטר. במקרה ומדובר אני חוזר על מעגל אחד. כל שתי נקודות שביניהם יש קוטר הם שתי נקודות הכי רחוקות. כאן מדובר לי על שני מעגלים בעלי נקודת השקה, אז כמובן שהמרחק הגדול ביותר על המסלול הזה הוא אוסף שני הכתרים. בעצם האצן יתחיל פה, יעשה איזו צורה של שמינייה ויחזור לנקודה הזאת, אבל הנקודה הרחוקה ביותר על המסלול תהיה כאן. שואלים אותו מה מהירותו של האצן, וחשוב לנו לשים לב לכמש, אנחנו נוכל לבצע כמה דברים אם נשים לב מספיק מוקדם כדי לקצר בעוד כמה שניות את השאלה. עוד מעט נבין מה הכוונה. אז אנחנו יודעים ששתי הנקודות הרחוקות ביותר זו מזו הן 4 קילומטר, כלומר שני הכתרים הקו הזה שווים 4, מאחר ומעגלים הינם זהים, זה אומר שקוטר כל אחד מהם הוא 2, ואני סתם למען אנחנו תסמן פה את מרכז המעגל באופן שרירותי. אני יודע שרדיוס המעגל, כל אחד מהמעגלים הללו הוא 1. אנחנו יודעים שהוא רץ את השמינייה הזאת ב-20 דקות. ואנחנו רוצים לדעת מה המהירות של האצן שלנו בקילומטר לשעה. כאן אמרתי שנחסוך זמן, כי אם אנחנו נשים לב שמבקשים איתנו מהירות בקילומטר לשעה, אנחנו לא נסמן במהירות 20 בדקות. כי אנחנו רוצים לחשב כבר אוטומטית לקראת התשובות. אנחנו נחשב את זה לשליש. המהירות שלו תהיה שליש, כי אנחנו יודעים שהתשובה תהיה בכמש. אז כבר אנחנו נתחיל להשתמש ב-20 דקות שהם שליש השעה במקום 20. אנחנו גם יודעים את הדרך, או עדיין לא יודעים את הדרך, אבל יש לנו נתונים שבעזרתם נוכל לחשב את הדרך. וכמובן אחרי שאנחנו נדע את הדרך ואת הזמן, כמובן כמו כל בעיית תנועה נוכל לחשב את המהירות. אם כן, המרחק שהאצן רץ, השמינייה הזאת בעצם, הוא היקף שני המעגלים. היקף כל אחד מהמעגלים בנפרד אני יודע בפשטות על פי הנוסחה 2 פאי R, כאשר R שווה ל-1, נכון? שווה ל-2 פאי, היקף כל אחד מהמעגלים. מאחר ויש לנו כאן שני מעגלים, סליחה, אני יוצא מגבולות הדף, 2 פאי היקף כל אחד מהמעגלים, כלומר היקף המעגלים בסך הכל, שזה בעצם גם הדרך, הם 4 פאי. זה הדרך, כבר גיליתי. אנחנו יודעים גם שהוא מקיף בשליש השעה, 20 דקות שווה לשליש שעה, אני כבר מקדים את המאוחר ומחשב אוטומטית את הנתונים בעזרת כמש, וזה כבר הזמן שלי לבנות את משוואת התנועה המאוד מאוד פשוטה שנוצרה לנו כאן. נוצר לנו זמן, שליש, כפול מהירות, שאותה אני עדיין לא יודע, וזאת תהיה תוצאת התרגיל, זה מה שאני מחפש, שווה להיקף, לדרך כולה, שווה ל-4 פאי. נכפיל את שני אגפי המשוואה ב-3, ונקבל V שווה 13 פאי. V שווה 12 פאי. נסתכל בתשובות ונהדר. יש לי כבר תשובה כזאת. אנחנו יכולים להקיף את תשובה מספר 2. 12 פאי.